זו מערכת בחירות ראשונה מזה הרבה מאוד זמן שמרצ מתמודדת ברשויות המקומיות תחת הכותרת מרצ, גאה בהיותה מפלגת שמאל. מרצ היא מפלגה שגדלה בסקרים, כולם יודעים שיש היום באז על מרצ, מרצ עומדת בסקרים על 10-12 מנדטים. מרצ נבחרה רק לפני כשבוע על ידי המשמר החברתי לסיעה החברתית ביותר בכנסת. ולכן אנחנו רוצים כאן היום, ובגלל זה כל חברי הכנסת שלנו התייצבו כאן, אנחנו רוצים כאן היום לתת מהכוח הארצי שלנו, מהמחויבות האידיאולוגית שלנו, מתפיסת העולם שלנו, כוח גם לרשויות המקומיות, למועמדים שלנו ברשויות המקומיות, החל מהדרום, ממצפה רמון, מבאר שבע, מקריית גת, מאשקלון, מאשדוד. בתל אביב, בהרצליה, ברמת השרון ובהוד השרון אנחנו מציגים מועמדים לראשות העיר. חבר הכנסת ניצן הורוביץ בתל אביב. תל אביב יפו. יונתן יסעור בהרצליה. עורך דין עידן למדן ברמת השרון. רוצה להגיד לכם שבניגוד לפוליטיקה הארצית, בפוליטיקה המקומית, יש אפשרות לסיפוקים מיידיים. היום אתה מקבל החלטה ומחר הדחפור שלך עובד בחוץ ואתה רואה אותו איך הדברים מתבצעים. אנחנו פוליטיקה ישנה, אנחנו פוליטיקה שונה, אנחנו פוליטיקה אחרת לגמרי, שהייתה תמיד הכי אדומה מבחינה חברתית, הכי ירוקה מבחינה סביבתית, הכי שקופה מבחינת ניקיון הכפיים שלה. בשבוע שבו שר אוצר זחוח מקצץ בקצבאות הילדים וגורם לכמעט מיליון ילדים לחיות מתחת לקו העוני, מה הוא חושב לעצמו, שקצבאות ילדים, ילדים זה מקור תקציבי? מישהו כאן השתגע, ילדים זה מקור תקציבי? עוד 50,000 ילדים מתחת לקו העוני, עוד שירותי רווחה קורסים ברשויות השונות. יאיר לפיד הוא תופעה, אני לא בוחן אותו בעד עצמו, משום שהיו הרגעים שחשבתי, אולי אנחנו לא מבינים, אולי כאן מדובר באיזה תופעה גאונית שאנחנו הפשוטים, האנשים החברתיים, לא מבינים מה קורה כאן. הוא עושה את החשבון לטווח רחוק. אני אומר לכם שזה יהיה כישלון, שהכישלון של האבא שלו עוד לא יעדד ליד הכישלון הזה שישנו כאן. למרץ הארצית, עם חברי הכנסת שלה, עם הנציגים שלה בכנסת, שותפה מלאה, כולנו מחויבים, לכן גם כל חברי הכנסת של מרצ, גם לא רואים את זה, אני חושבת בכלל במקומות אחרים, כל חברי הכנסת של מרצ מתייצבים באופן קבוע, בכל ההשקות. אני מאוד מאוד מודה לכם, אני משוכנעת שבעבודה נכונה, ב-22 לאוקטובר, לא ישכחו את השם מרצ. תודה רבה לכם. ראש העיר הבא של תל אביב יפו, ניצן הורוביץ, וסגניתו מיטל להבי. ירושלים, סגן ראש העיר ומנהיג השמאל הירושלמי פפה הללו. בהרצליה, ראש העיר הנוכחי והעתידי יונתן יסעור. ברעננה, סגנית ראש העיר לשעבר ולעתיד רונית ויינטרוב. בחיפה, אישה צעירה ומבטיחה שמובילה את הרשימה שלנו, שירה שגיא. מגיע לה. ברמת גן, צחי זליחה. בגבעתיים, סגנית ראש העיר ויבי וולפסון. בפתח תקווה, אורון מאירי. בראשון לציון, קובי דהן. ברחובות, חבר ותיק שלנו רוברטו דלרוקה. ברמת השרון, כאמור, עורך דין עידן למדן. בבת ים, עוד אישה צעירה חדשה שמובילה את הרשימה שלנו במקום שהוא לא מובן מאליו, קטי פסיאצקי. בכפר סבא, צעיר נוסף ופעיל ותיק שלנו, אילי ארסגור ינדין. כל מי שנוסע ברחבי הארץ עובר דרך כפר סבא, אומר מה זה אימפריה מרצ, זה 40 מנדטים, כל היום שלטים, כל היום בשטח.
יהודה, ובטח מי עוד שם? מי? פליה ורביטה, לא, אבל... מה? אלעד, אלעד וולף, אלעד, איך אני שוכח את אלעד. באשקלון, ינון ג'יבלי. בבאר שבע, אני שמח להציג בפניכם פעיל חברתי, עתיר זכויות, שהצטרף ממש בימים האחרונים למרץ והוביל את הרשימה בבאר שבע, יהודה אלוש. בעוד השרון הצגתי כבר את אמיר כוכבי שמתמודד לראשות העיר גם. בראש העין, סיגל שיינמן ממשיכה להוביל את הרשימה. הפעם לסגנות ראש עיר לכל הקדנציה, כי יהיו לנו יותר מנדטים. קריית גת, חיים פרטוש. וקריית אונו, ירון יעקובי. במצפה רמון, רשימה חדשה שלנו, שמשלבת קבוצה של העבריים שגרים במצפה רמון, יחד עם הקהילה הבדואית וותיקים פעילים.